אז קודם כל רציתי לומר לכם ברוכים הבאים. לי קוראים אנדריאה, אני עובדת ביוזמת ג'נבה. אני רוצה להודות לכם על זה שבאתם לכאן היום. זה לא מובן מאליו, ואנחנו מאוד צריכים לארח אתכם. אני גם רוצה להודות לארגון מורשתנו, ספציפית לסופי ולאדי, על זה שהם עמלו קשות בשביל לגרום לאירוע הזה להתקיים. עורך דין תמיר ששון הגיע לדבר איתכם כאן על חוקיות הכיבוש. היא חברה בוועדת ההיגוי של יוזמת ג'נבה ומרצה ופעילה בהרבה מהפעילויות שלנו, ואפל בהתנדבות, אז אני רוצה לומר תודה על זה. תכננתי, האמת היא, להגיד כמה מילים על יוזמת ג'נבה לפני, אבל בגלל שאנחנו קצת עיכוב, אז אני חושבת שנקפוץ ישר למים ונתקיים. טוב? כן, תוכלי אחר כך. כן, נכון. אז שלום לכם, אני שמחה להיפגש איתכם. אני חושבת שאני חלק מיוזמת ג'נבה. אני חושבת שהקשר עם הציבור הרוסי, לפחות של חלקים איך שאני נמצאת, הוא לא קשר אינטנסיבי מספיק, אין היכרות מספקת ואין שיח מספיק בעיניי. ואני נורא שמחה על ההזדמנות בעצם לדבר איתכם, ואולי דרככם להגיע גם לציבורים יותר רחבים. אני עצמי, ככה יש לי לב חם במיוחד ליהדות רוסיה. המקור שלי עצמו כנראה משם, סבא וסבתא שלי עלו מאוקראינה לפני 100 שנה להקים קיבוץ ולהקים מדינת לאום לעם היהודי. אני נולדתי בקיבוץ, גם אמא שלי נולדה שם. ורק אחרי 28 שנה הוקמה מדינת ישראל. בשביל המשפחה שלי, הקמת המדינה זה היה הדבר הכי חשוב ומשמעותי שקרה בחיים שלהם. והמורשת שעליה אני גדלתי זה נבחר מה לעשות בחיים, כל אחד בוחר לעצמו מקצוע, אבל כל דבר שנבחר, אנחנו הילדים צריך בצורה כזאת או אחרת לשרת את המדינה, כי עליה צריך לשמור מכל משמר. זה הדבר הכי חשוב אחרי המשפחה. אני חושבת לך עד היום, ושתדעת כמיטב יכולתי ללכת בעקבות המורשת הזאת. אם נדבר קצת על חוקיות ההתנחלות בשטחים, אני רוצה להתחיל הרבה קודם. ולדבר איתכם ככה בראשי פרקים, אני מעריכה שאתם מכירים את ההיסטוריה של המדינה, ובכל זאת כמה ציוני דרך לתת לפני שאנחנו מגיעים לנושא עצמו. אז בין 1922-1948 היה פה המנדט הבריטי, 1947-29 לנובמבר, תוכנית החלוקה, ההכרה הבינלאומית בזכותו של העם היהודי והעם הפלסטיני, כל אחד מהם למדינה משלו, כאשר ברור ששני העמים יש להם קשר, וככה הכיר גם האום, קשר לארץ, ללנד, למקום עצמו, לטריטוריה, ולכן צריך לחלק אותה באופן כזה ואחר בין שני העמים. זוהי תוכנית החלוקה, שחבל שאין לי דרך פה להקרין לכם שיקופית, אבל אולי אתם זוכרים, אולי אתם מכירים. כמו שאתם ודאי יודעים, העם הפלסטיני לא קיבל את תוכנית החלוקה. דוד בן גוריון בממשלה הזמנית קיבל את תוכנית החלוקה. הוכרז על הקמת המדינה במאי 48, ולמחרת פרצה מה שאנחנו קוראים מלחמת השחרור. בסיומה של המלחמה, של מלחמת 1948, הגבולות האפקטיביים שבהם שלטה מדינת ישראל המאוד מאוד צעירה,
היו שונים מגבולות החלוקה. אנחנו שלטנו למשל בגליל, שהוא לפי תוכנית החלוקה לא היה שלנו. בשנת 1949, זאת אומרת, זמן קצר אחרי סיום המלחמה, התחילו שיחות, מה שאנחנו קוראים הסכם רודוס, התחילו שיחות על גבול שביתת הנשק בין ישראל לבין המדינות שהיו סביבנו, וככה נקבעו גבולות שביתת הנשק, שהם השתנו למעשה לגבי מצרים בהסכם השלום, בינינו לבין מצרים, עם ירדן בהסכם השלום, 65 בינינו לבין ירדן. רמת הגולן, הגבול למעשה לא השתנה, גבול שביתת הנשק כביכול, אבל דה פקטו הוא השתנה עם 1967 וכיבוש רמת הגולן בידי מדינת ישראל. עכשיו, 19 שנה מדינת ישראל התקיימה בגבולות האלה של 1949, ובשנת 1967 פרצה מה שאנחנו קוראים מלחמת ששת הימים, ובסיומה מדינת ישראל שלטה על אזורים שונים בתכלית מכפי שהיא שלטה בהם קודם. היא שלטה בכל סיני, ברצועת עזה, ברמת הגולן ובגדה המערבית. הדבר הראשון שמדינת ישראל עשתה ב-1967, מיד בסיום המלחמה, היא קבעה שהחוק הישראלי יחול על חלקים מהגדה המערבית שהיא כינתה אותם מזרח ירושלים. ציירה קו, אמרה לזה אנחנו נקרא מזרח ירושלים, הקו הזה נמצא במפות שקיבלו ביטוי משפטי בחקיקה, והחילה את החוק הישראלי על מה שנקרא מזרח ירושלים. מדינת ישראל מעולם לא קבעה בחוק שהיא מספחת את החלק הזה של הגדה המערבית למדינת ישראל, ויש ויכוח בין מומחים מה ההבדל בין החלת החוק הישראלי לבין סיפוח מבחינה המשפטית אם זה משנה כן או לא. דבר אחד אנחנו צריכים לדעת, שיש כאן שני היבטים שונים, אחד של הדין הבינלאומי ואחד של הדין הפנימי הישראלי, ויש שוני גדול בין שני הדינים האלה. כי לפי הדין הבינלאומי, מזרח ירושלים היא חלק מהגדה המערבית. היא לא, מבחינת הדין הבינלאומי, כל החלת החוק הישראלי על מזרח ירושלים היא בלתי חוקית. לפי הדין הבינלאומי אי אפשר לספח באופן חד צדדי שטח. גבולות של מדינה נקבעים בהסכמים בין מדינות, ולכן מזרח ירושלים לא מקובלת כחלק ממדינת ישראל על אף מדינה בעולם, גם לא על ארצות הברית. לכן אין שגרירות לאמריקאים, יש רק קונסוליה, ואתם מכירים את הנושא. עכשיו בואו נראה מה עשתה ישראל ביחס לכל אחד מהחלקים האלה שעליהם דיברתי, כי היחס שלה לחלקים האלה לא היה זהה, הוא היה שונה. לגבי סיני, קודם כל נגמור את עניין סיני בקלות, היה הסכם שלום, ישראל החזירה עד המטר האחרון, אם אתם זוכרים הייתה בוררות טאבה. אני יכול הטיפה לזוז כי אני לא רואה את הייתה בוררות טאבה, וישראל נאלצה להחזיר עד המטר האחרון למצרים את השטח. עכשיו, מרצועת עזה, גם זה אתם ודאי זוכרים, אוגוסט 2005, הנסיגה החד צדדית של ישראל, של כל התושבים והצבא, באופן חד צדדי, חזרה לישראל, 8,000 איש, ישראל פינתה מרצועת עזה, היישובים שהיו ברצועת עזה נרצו עד היסוד על ידי מדינת ישראל. הדבר הזה עלה למדינת ישראל בערך 10 מיליארד שקל. כל נפש מרצועת עזה קיבלה פחות או יותר כמיליון שקל. עכשיו נעבור רגע לרמת הגולן. רמת הגולן, 1981, ישראל החילה את החוק, ממשלת בגין החילה את החוק הישראלי על רמת הגולן.
מבחינת הדין הבינלאומי, רמת הגולן היא חלק מסוריה. הכיבוש שנעשה ב-67, מבחינת הדין הבינלאומי, קוראים לו belligerent occupation, זאת אומרת, בית המשפט העליון שלנו פירש את המילים האלה בעברית, חזקה צבאית, אבל מבחינת הדין הבינלאומי, שטח גם שכבשנו, גם אם כבשנו כתוצאה ממלחמת מגן, מוצדקת, נגיד בינינו, ונגיד שגם מדינות נוספות יגידו שזה היה מוצדק המלחמה הזאת, אין לנו זכות לפי הדין הבינלאומי לקחת את השטח אלא בהסכמה בינינו לבין המדינה שממנה נלקח השטח. זאת אומרת, הסיפוח החד צדדי הוא לפי הדין הבינלאומי, איננו חוק. ישראל ב-1981 החילה את החוק הישראלי על רמת הגולן כמו שעשתה על מזרח ירושלים. גם בהקשר הזה אין מדינה בעולם שמכירה בסיפוח סאופול של רמת הגולן למדינת ישראל. אני לא רוצה להיכנס לתוך זה, היה ויכוח באותו זמן, רצו לחייב את הדרוזים, שיש היום בערך 22,000 דרוזים שהיו אזרחי סוריה, חיים ברמת הגולן, רצו לחייב אותם להפוך לאזרחי ישראל, הם סירבו, בערך 700 איש בסך הכל הסכימו, רצו לחייב אותם לעשות תעודת זהות, הם סגרו את הכפרים, היו שם הפגנות, העסק הזה נגמר. הם לא אזרחים ברובה, הם לא אזרחי מדינת ישראל. וכם עדיין אזרחי סוריה? אני לא יודעת לענות על השאלה הזו. הם חושבים את עצמם לאזרחי סוריה. מה הם באמת? הם חיים ברמת הגולן. הם מנסים להגיע לסוריה, אתה יודע, הייתה הגדר הטובה, והם רצו לעבור, והיו משלחות, וחזרו. מה בדיוק היחסים בינם לבין סוריה? מי יודע מה זה סוריה? אני יודע. לא יודעת לנו את זה. אבל אם הם מצליחים לצאת בחול? אני מניחה שיש להם תעודת מסע ישראלית. אבל בדיוק, הם תושבים, כן. הם תושבי קבע של מדינת ישראל. כמו בכל העולם. עכשיו בואו נמקד את הדיון שלנו בגדה המערבית. הגדה המערבית, ישראל מעולם לא הכילה שם את החוק הישראלי, ולא טענה אף פעם שיש לה ריבונות על השטח הזה. למרות המצב המשפטי הזה שאני מתארת אותו, ישראל התחילה מיד אחרי מלחמת 67, בהקמת התנחלויות. עכשיו, ההתנחלות הראשונה הוקמה ברמת הגולן, עוד ביוני 67, וההתנחלות הראשונה בשטחים, בגדה המערבית, הוקמה בספטמבר 67. אחר כך היה, לא יודעת אם אתם, כמה אתם מכירים את זה, היה ההתיישבות בלב חברון, במלון פארק בחברון ב-1968, טענו שזה רק בשביל פסח, רוצים לבוא לשם רק לכמה ימים, נשארו שם כנראה לנצח, לא יצאו משם יותר. וככה ישראל התחילה להקים התנחלויות בגדה המערבית, כאשר ממשלת אשכול באותו זמן, לא ישבו והחליטו בצורה מסודרת, כן, אנחנו רוצים להקים התנחלויות בגדה המערבית. זה לא היה. היה שר שהיה בעד, והיה שר שהיה נגד, והיו מתנחלים שהובילו את הממשלה והקימו, ואחר כך ביקשו שהממשלה תכיר בזה, אז חלק היא פינתה וחלק היא הכירה בדיעבד, וככה התחילה להקים כל מיני התנחלויות, עד 74 בעצם רוב ההתנחלויות היו בבקעה. רוב. שהיה שטח ריק, לא היה שם כלום, לא היה שם מים, היה קשה מאוד להוציא משהו מהאדמה. אנחנו באנו עם כל הפטנטים שלנו, והצינורות והטפטפות וכל מיני מייסס, והקמנו שם היישובים בבקעה, בבקעת הירדן. אחרי מלחמת יום כיפור, למעשה, ב-1974 קם גוש אמונים. וגוש אמונים נתן דחיפה מאוד חזקה מטעמים של אידיאולוגיה ודת להקים יישובים בשטחים במקומות צפופי אוכלוסייה ערבית. וכך התחילו לקום כל מיני התנחלויות, כאשר הדרך המשפטית
הדרך המשפטית שישראל בעצם הלכה בה הייתה זאת. לפי הדין הבינלאומי, אמנת ג'נבה הרביעית, סעיף 49.6 לאמנה, אסור למדינה הכובשת, שמחזיקה עכשיו בשטח ב-belligerent occupation, אסור לה לקחת אוכלוסייה שלה, של אזרחים, ולהעביר אותם לשטח שהיא כבשה. על ההתנחלויות האלה שישראל הקימה, התחילו לעלות טענות בבג"ץ. אגב, בג"ץ, בית המשפט העליון שלנו, אין חוק שקבע שהוא ישמע את תושבי השטחים. זו הייתה החלטה של בג"ץ עצמו, ומאז עד היום כל העתירות האלה שבאות לבית המשפט העליון, כבר אף אחד לא חולק על הזכות של הפלסטינים להגיש עתירה לבג"ץ. אבל זו הייתה החלטה של בית המשפט עצמו, זה לא חוק. נשמעו טענות של פלסטינים בבג"ץ, למה אתם מאשרים את ההתנחלות? זה לא חוקי לפי אמנת ג'נבה הרביעית. אז בית המשפט העליון בהתחלה אמר, זה אמנה מ-1949, אבל היא לא אשררה אותה. מה זה אשרור? צריך לקחת את האמנה, לתת לה תוקף של חוק של הכנסת. אם לא עשו את זה, אז היא תקפה רק מבחינה בינלאומית, אבל היא לא תקפה בפנים. אז אמרו, אמנת ג'נבה הרביעית היא לא תקפה, היא לא חלה. אמר בית המשפט העליון בפרשה אחרת, לא, היא כן חלה, אבל רק מדינה יכולה לתבוע ולא אזרח יכול לתבוע מכוח האמנה. כך או כך, בית המשפט העליון אמר, בעצם אמנת ג'נבה הרביעית באותם שנים, ב-72 ואחר כך, בעצם היא לא חלה. מה, איך מדינת, אגב, אולי זה שכחתי להגיד לכם, בזמן מלחמת ששת הימים, כל החלק החקיקתי שרלוונטי למה יקרה אחרי המלחמה, כשישראל תחזיק בשטח, ישראל תכננה את זה כבר 3-4 שנים קודם. זאת אומרת, החומר כבר היה מונח בפרקליטות הצבאית. ובין השאר, היה תרגום לעברית של אמנת ג'נבה הרביעית, כאשר הממשלה אמרה שהיא זאת שחלה בשטחים. אבל כשנכנסנו כבר לשטחים והתחלנו להקים התנחלויות, הממשלה מהר עשתה אחורה פני, לא חלה אמנת ג'נבה הרביעית, לא חלה. עכשיו, מכוח מה הממשלה טענה שזה חוקי לתפוס קרקע כדי להקים התנחלויות? יש משהו שנקרא תקנות האג 1907, וגם סוג של אמנה בינלאומית, זה דין מנהגי. דין מנהגי זה דין שכל המדינות אמורות למלא אחריו, בין אם הם חתמו עליו ובין אם לא. יש כללים בדין הבינלאומי שאומרים, כל מדינה בתרבות יש דברים שהיא חייבת לעשות, בין אם היא חותמת על זה, בין אם היא לא חותמת. תקנות האג הם כאלה. לפי תקנות האג ניתן לתפוס שטח במקום שהמדינה שולטת בו ב-belligerent occupation רק לצרכים צבאיים. אמרה מדינת ישראל, אנחנו תופסים שטח לתוך התנחלויות וצורך צבאי. בית המשפט העליון אמר בסדר. אמר ככה כמה וכמה וכמה שנים, עד פרשת אלון מורה ב-1979. שם, ב-1979, הוא אמר סטופ, עד כאן. הוא הבין שמוכרים לו לוקשים, אומרים לו, זה כאילו לביטחון, בעצם זה להתנחלות. לא הייתה הסכמה בממשלה שיש צורך ביטחוני לתפוס את השטח הזה, ובית המשפט העליון, זה פרשה מאוד ידועה ומוכרת, פרשת אלון מורה, אמר עד כאן להתנחלויות כטענה כללית וגורפת שזה צורך צבאי, לא ניתן יותר לתפוס קרקע. וכאן כאילו בית המשפט העליון הלך בעצם בעקבות האמנות הבינלאומיות, וזה היה רגע שהמשפט הישראלי מאוד התקרב לפרשנות של הדין הבינלאומי בעולם. ואז מה קרה? כעבור 3 שבועות, מאותו זמן, החליטה ממשלת ישראל שההתנחלות בשטחים, זה המדיניות שלה, זה הממשלת בגין, שהמדיניות של ההתנחלות בשטחים היא המדיניות שלה, ואנחנו נמשיך להתנחל, אבל בקרקעות מדינה ולא בקרקעות פרטיות של פלסטינים.
מה זה ההמצאה הזאת? אדמות מדינה, אדמות מדינה של מי? ושל איזה מדינה? ואיך אדמות מדינה בגדה המערבית נהפכו לאדמות מדינה של מדינת ישראל שאומרת שאין לה ריבונות בשטחים? זאת שאלה שבית המשפט העליון לא כל כך סס להיכנס אליה אף פעם. ואני אקצר לכם את הסיפור, ב-92 הוגשה עתירה של שלום עכשיו נגד, כללית גורפת נגד ההתנחלויות, למה זה לא טוב למדינת ישראל וכל מיני טענות. אמר בית המשפט העליון, שאתם יודעים, מאשימים אותו שהוא מאוד אקטיביסט, כל דבר מתערב, הכל שפיט, בטח שמעתם את המילים האלה כבר, פה הוא לא כל כך רצה להיות גיבור גדול, ואמר, זה לא שפיט. זה עניין של מדיניות. מה יקרה עם השטחים? הממשלה צריכה להחליט, לא אנחנו, ולכן אנחנו לא ניכנס לשאלה הכללית, האם זה חוקי, אם זה לא חוקי, אנחנו לא רוצים להביע עמדה בשאלה הזאת. עכשיו, למה הם לא... עכשיו עמדה אני מסבירה לכם. למה הם לא רוצו להביע עמדה בשאלה הזאת? אם היא כל כך פשוטה, מדיניות הממשלה היא להתנחל, ולפי הדין הבינלאומי זה כל כך פשוט שזה חוקי, אז למה שבית המשפט העליון לא יקפוץ על העגלה ויגיד הכל בסדר? כי לפי הדין הבינלאומי זה לא חוקי. ולקרוא אמנות, גם בית המשפט העליון יודע. ותאמינו לי שהאמנה הזאת, סעיף 49.6 לאמנת ג'נבה הרביעית, היא שלוש שורות קטרות. אין שם הרבה מה להבין. זה מובן. בית המשפט העליון אמר לעצמו, הרי אם אני אגיד שזה לא חוקי, יגידו, זה הוא שמאלני, זה מטעמים פוליטיים, והוא הולך נגד הממשלה. אז הוא לא רוצה להגיד את זה. ולכן הוא אמר, זה לא שפיט, אני זה לא בשבילי. זה הממשלה, היא תחליט, וגורל השטח היא קבע בהסכם שלום. למעשה, העתירה הזאת גמרה עתירות שהיו עוד קודם בעניין הזה. למעשה מה שקרה זה שבית המשפט העליון לא אמר אף פעם שההתנחלויות לא חוקיות. הוא לא אמר אף פעם שהן כן חוקיות. אבל כשבית משפט לא אומר שזה לא חוקי, מה אנחנו האנשים הפשוטים מבינים? שזה חוקי. אם לא אומרים לנו לא, אז כנראה שזה כן. בעיקר כשהממשלה דוחפת והיא רוצה מאוד מאוד כן. וככה הוקמו בגדה המערבית 123 יישובים ועוד 3 ערים, וכל זה טוב ויפה עד שנת 90. בשנת 90 ועידת מדריד, ראש הממשלה שמיר נאלץ בעל כוחו ללכת לוועידת מדריד. למה? כי האמריקאים אמרו לו, תשמע אדוני, אם אתה לא הולך לוועידת מדריד שהיא ועידת שלום, אנחנו לא נותנים לך ערבויות של 10 ביליון דולר או משהו כזה, עבור המיליארד, עבור קליטת עליית רוסיה, מיליון עולים שעומדים להגיע לישראל. אז תבחר. מה יכול לעשות? בחר. הם אמרו לו, יש לינקג' בין זה שאתה הולך לבין קבלת הערבויות. הלך לוועידת מדריד, ואחרי ועידת מדריד לא הקים אף התנחלות. מה שקרה זה שבוועידת מדריד בשנת 91, בשנת 92 קמה ממשלת רבין. היו בחירות, קמה ממשלת רבין, זאת הממשלה היחידה עד היום שהחליטה בהחלטה 360, שנת 93 נדמה לי, להקפיא את הבנייה בשטחים. והקפיאה. היא גם הקימה ועדת חריגים. ועדת חריגים עוד אישרה לכל מיני התנחלויות שהיו בקנה, אישרה עוד לבנות, אבל הרבה מאוד יצרה. אני זוכרת בעצמי סיור בשטחים, כשהצבא לקח אותי, אני ראיתי הרבה מבנים בטון שעומדים ולא זזים. בשנת 95 נרצח רבין, הסכמי אוסלו, אתם יודעים, ב-93, הייתה תחושה שמשהו קורה ושאולי העתיד שלנו יהיה יותר ורוד מכפי שהיה, וזה נגמר ברצח רבין בנובמבר 95, פרס ראש ממשלה זמן קצר מאוד, ביוני נדמה לי 96, ביבי נתניהו נבחר לראשות הממשלה.
התחילה בשנת 95-6 תופעה שרואים אותה, כשאתה מכיר את העובדות, ואני עשיתי על זה מחקר, שהתחילו לקום התנחלויות חדשות שקראו להם מאחזים. המאחזים זה התחלה של התנחלויות חדשות. הם קטנים בהתחלה, מעט מאוד אנשים, זה יכול להיות קרוון, זה יכול להיות שלושה קרוונים, וכל מיני נקודות בשטחים, כאשר בשנת 2004, כשראש הממשלה שרון ביקש ממני להכין את דוח המאחזים, אני ספרתי 105 מאחזים. המאחזים, במה הם שונים מההתנחלויות? המאחזים הם לא חוקיים גם לפי הדין הפנימי הישראלי. למה? כי כדי שיישוב יהיה חוקי, כך אומרות החלטות הממשלה, קודם כל צריך אישור של הממשלה. דבר שני, צריך תוכנית בניין עיר מפורטת בתוקף. רק מכוחה ניתן להוציא את הרי בנייה. לפי החלטת ממשלה 150 משנת 1996 בתקופת כהונתו של ביבי נתניהו, הוא קבע שיהיו כמה תחנות לתכנון כאשר מדובר בשטחים, תכנון עבור ישראלים. למשל, על עצם התכנון צריך אישור של שר ביטחון, על עצם ההחלטה להעביר דיון בכלל בתכנון לישראלים, צריך החלטה של שר הביטחון, וככה צריך, יש חמש תחנות שצריך אישור של שר ביטחון. אם אתם שומעים שמתנחלים אומרים, לא, רק היה צריך חתימה, רק חתימה הזאת היא חתימה של שר הביטחון, שכל החלטה שלו יש לה היבט מדיני ויש לה היבט ביטחוני. כי כל התנחלות בשטחים יש לה גם היבט ביטחוני של סדר כוחות של הצבא שצריך להקצות למקום ולשמור עליו. וכמובן להקים תשתיות ולהקים כבישים ולהקים תאורה ולהקים גדרות ביטחון וכל מה שקשור לנושא הביטחון. מה שקרה הוא שהמאחזים הללו בעצם אלה התנחלויות לא חוקיות לפי הדין הפנימי, הממשלה לא החליטה על הקמה שלהם אף פעם, אבל כל מיני משרדי ממשלה ושרים פה ושם נתנו יד לדבר הזה, ודרך תקציבים של מדינת ישראל הקימו את המאחזים האלה, כאשר עד לפרסום הדוח שאני כתבתי, מדינת ישראל הכחישה אותה, שאין לה, היא לא יודעת על זה, אם הממשלה לא ישרה, מאיפה לה לדעת? אני זוכרת שישבתי בזמן הכנת הדוח, אחת הפגישות אצל שגריר האמריקאי אותו זמן, דן קרטר, פה שגרירו בתל אביב, הוא אמר לי, תראי איך זה יכול להיות שאתם על כל אחמד שיוצא מהבית שלו, הולך לבקר את האחות שלו לשעתיים וחוזר, אתם יודעים. אבל טריילרים כאלה ענקיים, שבניינים שלמים עוברים על מסעיות לשטחים, לא שמעתם, לא ידעתם, אתם לא יודעים איפה הם בכלל ולאן עשו ואיפה פנו. זה קשה לנו אמריקאים לקבל, קשה. במילים אחרות אתם מבינים מה רואה. בית המשפט העליון נאלץ להיכנס לנושא המאחזים, ממש לא בשמחה, אבל הוא נדרש לזה גם על ידי מתנחלים שהתקוממו נגד החלטה על פינוי, גם על ידי הממשלה, גם על ידי פלסטינים שדורשים לקבל את הקרקע חזרה בגלל שחלק גדול מהמאחזים יושבים על קרקעות פרטיות של פלסטינים, כי הם הוקמו בלי שבדקו ובלי שידעו ובלי שמישהו היה אכפת לו על איזה קרקע בדיוק הם יהיו. ובית המשפט העליון נאלץ, למשל, אתם שמעתם בטח על פרשת מגרון, שזה דוגמה למאחז בלתי חוקי שבית המשפט העליון לדון בו והחליט על הפינוי שלו. ברגע שבית המשפט העליון מחליט על פינוי של מאחז, חלקים גדולים בציבור אומרים, הוא פוליטי. שופטים אותו לפי השורה התחתונה של ההחלטה. לא שופטים את זה מבחינה משפטית שהוא אמר שזה לא חוקי. אז אתם רואים, בית המשפט לא רצה להיכנס לנושא ההתנחלויות והם הוקמו, ולמאחזים הוא נאלץ להיכנס בחוסר ברירה, ויש לזה גם מחיר.
המחיר הוא במידה מסוימת גם ירידה בכוחו של בית המשפט, כי מערכת המשפט זקוקה לאמון של הציבור, וכשהאמון הזה בירידה זה לא טוב למערכת המשפט. אז עד כאן מבחינת הדין הבינלאומי, הדין הפנימי וההתנחלויות. ההתנחלויות והמאחזים. מקווה שדיברתי את עצמי במובן הזה. עכשיו, השאלה כמובן, שאלת השאלות היא מה עושים מהבחינה המדינית. אז מהבחינה המדינית, בעיניי, וזה עכשיו השקפה הפוליטית שלי ולא כמי שהכין את דוח המאחזים דווקא, אם אנחנו מדינת ישראל לא ניפרד מהעם הפלסטיני, פשוט הלך עלינו. המדינה הזאת הוקמה על בסיס שני עקרונות יסוד. אחד היא מדינת הלאום של העם היהודי, וכמובן של כל האזרחים שחיים בה. ושתיים, שהוא לא פחות מהאחד, היא מדינה דמוקרטית. ישראל והשטחים, כאשר יש בגדה המערבית 340 אלף ישראלים, ויש 2.6 מיליון פלסטינים, שחלים על שתי האוכלוסיות האלה שני סוגי שיטת משפט שונה. יש הפרדה על בסיס לאומי אתני בין הקבוצות האלה. על הישראלים שחיים בשטחים הם אזרחים ישראלים, יש להם את כל הזכויות כמו לי ולכם, צבא חזק שומר עליהם, מדינה שומרת על הזכויות שלהם, יש להם זכויות פוליטיות, הם מצביעים לכנסת. הפלסטינים שחיים בשטחים אין להם את כל זה. כאשר אין גבול בין המדינה לבין מה שקורה בשטחים לבין שטחי הגדה המערבית, אז זה שטח אחד מהירדן לים שיש בו הבדל על בסיס לאומי אתני בין אוכלוסיות. זוהי לא דמוקרטיה. זוהי פגיעה קשה וחמורה בדמוקרטיה הישראלית, ואין מדינה בעולם שלא רואה את זה. ודבר שני, אדם כמוני שתומך בכל ליבו במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, כמו שאמרתי לכם, זה מה שחינכו אותי, זה הדבר, לב ליבו של הדבר. ברגע שאנחנו נאבד לגיטימציה כמדינה דמוקרטית, אנחנו נאבד את הלגיטימציה של מדינת הלאום של העם היהודי, והתהליך הזה כבר קורה היום בעולם. ולכן, מסיבות אגואיסטיות שלנו, אני סבורה שההתיישבות בשטחים הייתה טעות טרגית, היסטורית, של ממשלות שבהתחלה חשבו שהן יכולות לעשות את מה שבן גוריון הבין שאי אפשר, שיש פה עם אחר שגם הוא מגיע לו טריטוריה, שאנחנו מחזיקים, אנחנו מדינת ישראל בגבולות 67, מחזיקים ב-78% משטח ארץ ישראל ההיסטורית, והם רק 22%. אי אפשר, אנחנו, מדינת ישראל, לא יכולה, והעם היהודי לא יכולים לשלול זכויות לעם אחר. לא יכולים. ולא יכולים, ולא כדאי לנו, לוותר על עקרונות היסוד של המדינה שלנו. וזה המחיר. אם אנחנו רוצים את כל השטח, זה המחיר. מחיר שאדם כמוני לא מוכן לשלול. עכשיו אם אתם רוצים שאלות, בבקשה. יש כמה דברים שאני רוצה להגיד נגד הדברים שאמרת. קודם כל, אמרת שלפי החוק הבינלאומי, במדינה אסור לכבוש שטח או לספח שטח מבלי שהמדינה האחרת תסכים? היא לא יכולה להחזיק בו, אבל היא לא יכולה להפוך אותו לשטח שלה. אבל הגדה המערבית לא הייתה שייכת להיות מדינה. זאת אומרת, את לא צריכה אישור מאיזושהי מדינה כדי להחזיק בשטח. אז אין לך פה סתירה של החוק הבינלאומי. תראי, אני מכירה את ההשקפה הזאת, ובית המשפט העליון לא קיבל אותה מעולם. היא ניתנה. הוא לא קיבל אותה אף פעם. והעניין הוא שבואי נצא רגע מתוך הנחה שמה שאת אומרת הוא נכון. זה שאת אומרת, שצריך אישור של מדינה. אני אומרת שצריך אישור של מדינה, אבל אם... זה לא מדינה, זה שטח. כן, זה שטח שנמצא וחי עליו עם אחר. אז את יכולה להגיד לא, בגלל שלא הייתה לו מדינה, אז אין לו זכויות.
הוא שקוף. אין לו ממשלה, אין לו מדינה, לא כבש מדינה, זה השטח שהיה ב... כבש שטח, שעליו חיים 2.6 מיליון איש. עכשיו, מה זה משנה, הם יהיו מחר ארבע. אוקיי, זה כבר סיפור אחר. אבל זה עם אחר שגר פה. אני שואלת אותך, תגידי לי. אבל נגיד שאת צודקת במאה אחוז. גם כל מילה שלך אני מקבלת. נגיד שאת צודקת. אני שואלת אותך, האם לעם הפלסטיני אין זכות למדינה משלו? זה משפט טוב. זה כאילו משפט. זה לא עניין של זכות או לא זכות. את מדברת פה על חוק בינלאומי. אני מדברת על חוק בינלאומי שהכיר... ב-1947 בזכותו של העם הפלסטיני למדינה משלו. את יודעת מה? את יודעת מה? האום הכיר במדינה, האום הכיר בזכותו של העם היהודי למדינה. היה לך מדינה לפני כן? לא היה מדינה. לא היה מדינה, אבל הוא הכיר בזכות שלנו, למרות ש2000 שנה לא היינו פה. והיהודים קיבלו את ההחלטה. אז בגלל שהם לא קיבלו, הם איבדו את הזכות שלהם? באיזשהו מובן, כן, ברגע שאתה פורץ... את אחרי 2000 שנה לא איבדת, והם מ-47 להיום איבדו את הזכות שלהם למדינה לפי דעתך? אף פעם לא סירבנו, אבל... ואני רוצה להגיד לך דבר עוד יותר קשה, תראי. נכון, נכון, כלפינו זה דבר אחד, כלפיהם זה משהו אחר. רק רגע אחד. הגרמנים, שעשו את המעשים הכי איומים והכי נוראים בהיסטוריה האנושית, נכון? את שמעת מישהו שאומר שאין לעם הגרמני זכות למדינה משלו? מה הקשר בין אחד לשני? אז אני רוצה להגיד לך שעמים כנראה לא מאבדים את הזכות שלהם למדינה כל כך. סליחה, מה הקשר? מה זה עמים? את מדברת על עם, כל המקפים לזה של איזה ערבים בדואים שהסתובבו בשטחים האלה של ירדן, סוריה, שהגיעו בכל המקומות. למה את מחליטה מהאנשים האלה? את מחליטה מה הם היו? לא, אני חושבת שהשאלה... הם לבד מחליטים שהם כן עם. רגע, הם החליטו ב-67 שם. ערפאת החליטו. למה ב-67? רגע, שנייה, זה בסדר שהיא... רוסיה? רגע. מאוד אוהבת את זה, לא? לא, זה בסדר, היא שואלת, אני חושבת שהשאלה שלה הייתה, שנייה. רגע, נאום, בוא נעשה רגע, נסתה רגע. אני רק חושבת שהשאלה שלה הייתה מבחינה... ההערה שלך לא טובה. רגע, שאלה? בכלל לא טובה. כן, אם אומרת, שואלת משהו מדבר, ואתה פתאום שואל מה... השאלה שלי, ממש בזרם של... איך קוראים לך? בוא נעשה אחד. נחום, אני עוצרת אותך רגע, שנייה. אני חושבת שהשאלה שלך הייתה רק מבחינה מילולית, חוקתית מילולית, היא מתכוונת היום, העניין הזה היה... אני הייתי להפת המשפט אלי, לא קיבלת אותי. הוא גם לא שאלה, הוא גם לא שאלה אותה לגמרי. אוקיי, מה? לפי החוק זה כן או אחר. מה זה נקרא החוק שהיה קבלת? לא, את אמרת, צריכה להיות מדינה שתאשר את הסיפור של מדינה אחרת, נכון? אני אומרת שגבול לפי הדין הבינלאומי נקבע בין שני צדדים. בין מדינה א' למדינה ב'. אם יושב בשטח מסוים, עם, שאין לו מדינה, אז אני מבינה, ככה את טוענת, כנראה, אולי אני טועה, תקני אותי, שבגלל שלא קראו לו מדינה, אין לו שטח. ככה שאלתי. ששטח לא היה שייך לשום מדינה עם, זה תלך. אם אנחנו נשאר בטענה משפטית נגדית, אני שנגד אומר שאתה יכול לספר שטח ששייך למדינה אחרת. אם אין מדינה אחרת... אז יכול להיות, בית המשפט היום לא קיבלת אזור שיש שאלת אותי משפטית, של מדינת ישראל. מתי הוא התמודד עם השאלה הזאת? לא קיבלת את זה. מתי הוא התמודד עם השאלה הזאת? מתי הוא התמודד עם השאלה הזאת? הרבה פעמים טענו את הטענה הזאת בבית המשפט העליון. הוא לא רוצה לקבל אותה. הוא גם לא שלל אותה לגמרי. לא. לא רוצה להתערב בה. בסדר, אז לא אומר שהוא לא קיבל אותה. הוא לא דן בה. זה לא אומר שהוא לא קיבל אותה, הוא פשוט לא דן בה. אתה יודע מה, אדוני? אתה צודק 100%. זה הדין הבינלאומי כפי שאתה מתאר אותו, בסדר גמור, שאלה הבאה. רגע, יש לי שאלה. ומטענות באוויר, ואין פורום בינלאומי חד בעולם שמקבל את זה. הבית הדין הבינלאומי בהאג ב-2004 קבע שכל ההתנחלויות בלתי חוקיות בגלל אמנת ג'נבה. זה לא שפיט לגמרי. מה? לא שפיט לגמרי. רק רגע, אפשר לא לקבל טענה. זה בסדר גמור, אתה לא חייב, זה שאני איטליה טוענת את זה, את יכול לקחת את הטענה שלי, לזרוק לפח, אני אראה את הקרוב, זה בסדר גמור. אבל אתה לא יכול להגיד ש...
להתעלם מהעובדה שבית דין בינלאומי הכריע בצורה מסוימת. אתה מבין? אתה יכול להגיד, שיודעת מה, אני נגד כל העולם, אני חל עליי דין הירח. זהו, אתה יכול להגיד את זה. אבל אם אתה שואל אותי מה הביטוי היישומי של הדין הבינלאומי, אז אני עונה לך, בית הדין הבינלאומי בהאג, בחוות הדעת המיידית שלו ב-2004, קבע שאמנת ג'נבה הרביעית חלה בגדה המערבית, קבע שסעיף 49.6 חל בגדה המערבית, ולכן כל ההתנחלויות בלתי חוקיות, כי ישראל לא הייתה רשאית להביא אוכלוסייה אזרחית שלה לשטח הזה. יכול להגיד, אז הוא קבע, אז מה? אני קובע משהו אחר. לגבי הדרושים. לא, רגע, אבל את שאלה. לא, את ציינת. כן, הייתי אלה שאלה נוספת אחר כך. אני כלפי ההכרזה ראוי של 1.71, אמרת שבן גוריון יהודים קיבלו אותה. יש איזשהו מסמך ששם כתוב חד משמעי, חד וחלק, אנחנו מקבלים החלטה הזו עם חלוקת פלסטינה לשני מדינות. כן, מגילת העצמאות. במגילת העצמאות כתוב שההכרזה על מדינת ישראל מסתמכת בין השאר על החלטת החלוקה של האו"ם. במגילת העצמאות המשמעות, מה ששם כתוב, שההחלטה הזו קשורה רק לעניינים של יהודים. יש לי שאלה עוד שאלה, במערכת שמקבלים, לא בסדר, זה דעה שלי. כמו שאמרת, לא, זה דעה שלי. יש עוד שאלה, איזשהו גוש שהוא הכריז שהוא מדינה, נותן בקשה לאום, מקבל אותו. כן. אני זוכר שפלסטינאים נתנו בקשה הזו, והם הגדירו שאנחנו בגבולות 67. נכון. ישראל, מתי נתן את הבקשה? הוא הגדיר כולו? ישראל לא פנתה לאום בהגדרת גבולות. ישראל לא הגדירה את הגבולות. לא, בקשה לקבל. הוא אמר באיזשהו גבולות הוא השם. הפלסטינאים נתנו בקשה שלהם. נכון, ב-2006. ושם הם כתבו שאנחנו 67. 60 גבולות 67. נכון. והיה שנתנו את הבקשה. הוא הזכיר, הבקשה לקבל לאום, לחבר האום, לחבר האום. ישראל לא, זה אין לגבי בשביל. או לא קיבלו את הלאום? לא, ישראל, לא לפי בקשה שלנו, הם קיבלו... אין בקשה כזאת שאנחנו מדינה בגבולות האלה, אין לה גבולות, היא מדינה היחידה הרבה את העולם שאין לה גבולות. ישראל לא פנתה לאום בבקשה להתקבל. האום החליט. האום קיבל. האום קיבל. זה היה האום, או איזשהו מדינה, אנחנו נקבל אותה. ככה זה קרה. כן, חלוקה, הייתה מתן בריטי. לא מקבלים... את חילקת את ההרצאה שלך לחלק המשפטי, חלק מדיני. נכון. אני שואל, האם תפיסה המשפטית שלך היא בעצם תומכת בעמדה האידיאולוגית שלך, או התנגדותך לסוף כל כיבוש זה עקב ניגוד לחוק הבינלאומי? טוב. שאלה שנייה, רגע, אני רגע קשלים, שאלה שנייה. אני לא אספור. אוקיי, אז אני אגיד לך. אז אני אשאל אחר כך. אני מכירה את ה... את הסוג הזה של השאלה שאתה שואל, ואני אגיד לך ככה. כל מה שאמרתי לך בחלק המשפטי הוא מבוסס אך ורק על החלטות של בית המשפט העליון. אין שום קשר להשקפה הפרטית שלי ולמה שאמרתי לך. יותר מזה, אם אני הייתי כותבת את הדוח שכתבתי מתוך השקפה פוליטית כלשהי, אגב, הדוח שלי אושר על ידי היועץ המשפטי לממשלה דאז, כל מילה הוא קרא בו, לפני שאני חתמתי עליו. בית המשפט העליון כמה וכמה פעמים דן בנושאים שעלו בעצם מתוך הדוח, מעולם לא קבע שמשהו שם לא נכון, לא עובדתית ולא משפטית. עכשיו, הדוח שלי אין בו המצאה, אין בו שום, אין בו חידוש. שאלתי על דוח, שאלתי על תפיסה המשפטית. התפיסה המשפטית שלי באה לידי ביטוי במה שאני כתבתי שם, שהוא הולך אחרי הכרעות בית המשפט העליון. זה בשבילי התנ"ך, כעורך דין. אני לא יכולה לכתוב משהו שהוא לא לפי מה שבית המשפט העליון אומר. אבל את אמרת שבית המשפט העליון אף פעם לא נכנס לשאלה של חוקיות ההתנחלויות. אני אומרת שבית המשפט העליון לא רוצה להכריע בה. אוקיי. אבל הוא כן הכריע בשאלה איזה אמנות חלות בשטחים. לא נתתי לכם פירוט,
מלא של הדבר הזה, אם אתה רוצה אני יכולה. אני רק רוצה להגיד שיש הרי חוות דעת לוי, נכון? אתה בעצם לזה מתכוון. בואו נשים את זה על השולחן. אני רוצה את השאלה הבאה. אז הנה, בואו כבר אני עונה לך. חוות הדעת של לוי היא דומה ב-100% למה שכתב השופט לוי כשהיה שופט בית המשפט העליון ב-2004 בפרשת ההתנתקות מעזה. חוות הדעת שלו שם הייתה 1 נגד 10 שופטים. 10 שופטים של בית המשפט העליון כתבו א', הוא כתב כף ג', אמרו זה לא מקובל עלינו מה שהוא כתב. עכשיו, הכלל המשפטי הוא במדינה דמוקרטית שמה שקובע בית המשפט העליון ברוב דעות זו ההלכה. ההלכה של בית המשפט העליון ביחס לאיזה אמנות חלות בשטחים זה מ-67 עד היום. כל השופטים. לא אחד, לא תגיד זה ההוא שמאלה, ההוא ככה, ההוא שם. זה העמדה. העמדה של בית המשפט העליון היא שתקנות האג חלות בשטחים הם דין מנהגי. אמנת ג'נבה הרביעית, בגלל עמדת ממשלת ישראל, בית המשפט העליון לא נכנס לשאלה אם היא חלה או לא, אבל ממשלת ישראל בשנת 92 הצהירה שהיא מוכנה לקבל את כל ההוראות ההומניטריות של אמנת ג'נבה הרביעית כאילו שהן חלות בשטחים. ובית המשפט העליון אמר, זה מספיק לי. ב-2011 הוא קבע שכל ההוראות ההומניטריות שממשלת ישראל מכירה בהן כחלות בגדה המערבית, הן כבר הפכו להיות דין מנהגי. הם לא דין הסכמי, אלא דין מנהגי, זאת אומרת דין שאתה לא, שהוא שווה לחוק הכנסת. זה המצב המשפטי. חוות דעת לוי לא רק שלא קיבלה את המצב המשפטי הזה, היא אפילו לא אמרה לממשלה, רבותיי, המצב המשפטי שאני טוען לו, מה שבית המשפט העליון קבע זה משהו אחר. אפילו את זה הוא לא אמר. ולכן חוות הדעת של לוי, היועץ המשפטי לממשלה, ויינשטיין, עוד לפני שהוא כתב את חוות הדעת, פנה לראש הממשלה בשקט, ואחר כך פורסם, ואמר לו, תשמע, אני מראש מודיע לך שאני לא מתחייב לקבל את מה שהוא יכתוב. למה? כי הוא מתרוא יודע. ופסק הדין של לוי מ-2005 הוא גם קרה. והוא ידע מה לוי הולך לכתוב. ואני דיברתי עם בני בגין גם כמה ימים אחרי ההחלטה למנות אותו. הם ידעו מה הוא הולך לכתוב. זה לא היה סוד כזה שהם לא ציפו, הם מינו אותו בגלל שהם ידעו מה הולך לכתוב. עכשיו, מה שהוא כתב... זהו, את יכולה להתמודד עם טיעונים שלו ולא איתו... כן, אני בהחלט יכולה, כי אני רוצה להגיד לך שמה שהוא כתב... זה לא איזה אישיו, זה... רק שנייה, אני אומרת לך שהדבר הבסיסי, העקום בחוות הדעת הזאת, היא שהוא קבע שהאמנות הבינלאומיות שקשורות לבליג'רית אקויפיישן לא חלות בגדה המערבית, אבל בית המשפט העליון קבע הפוך. עכשיו, ברגע שהוא קבע את זה, כבר לא משנה, כל מה שהוא קבע אחר כך, הוא לא יכול לעמוד. עכשיו, אם הוא קבע שלא צריך החלטת ממשלה לגבי הקמת התנחלויות ומאחזים, כל שר יכול לאשר מה שהוא רוצה, אפשר את הכל להכשיר, הקניין הפרטי הוא לא כזה קדוש, קרקע שייך לפלסטינים, אז אפשר לשלם להם משהו. זה דברים שבית המשפט לדורותיו, קבע הפוך, עוד מה הוא עושה במגרון? הרי זה בדיוק, קרקע פרטית של פלסטינים והוא הורה לפנות, כן? ולכן אני אומרת לך שחוות הדעת של לוי, אם הממשלה הייתה רוצה ללכת לפי זה, היא לא יכולה, כי זה לא יעמוד, אין מי שיגן עליה בבגץ, כי בגץ, כל משהו, נגיד הוא רוצה היום להגיד משהו אחר. יש 46 שנה של פסקי דין שהוא אומר הפוך, אז הוא יסם את עצמו צחוק, הוא אידיוט. עכשיו, אני רוצה ללכת צעד אחד יותר רחוק. נתתי הרצאה על זה באריאל, ואמרתי לאנשים שם שהם אנשים שתומכי התנחלות, נכון? כולה. מכוח מה? חוקי, לכאורה, הטענה שלכם שההתנחלויות חוקיות. מכוחו של המפקד הצבאי, שהוא מוסמך לפי הדין הבינלאומי, לעשות כל מיני דברים בשטחים. המפקד הצבאי הוא הרשות השופטת, המחוקקת והמבצעת בשטחים. כן, הוא להכיר באוניברסיטה. הכל הוא יכול לעשות. מכוח זה הוא לקח קרקעות, הוא טען שזה צורך צבאי, ונתן לו גם להתנחלויות, 33 התנחלויות יש כאלה. אחר כך הוא לקח קרקעות ואמר זה אדמת מדינה, ואני מקים על זה התנחלויות. מאיפה יש לו סמכות? מהממשלה. מהדין הבינלאומי.
אם הדין הבינלאומי לא חל, אז מכוח מה יש לו סמכות? אז הוא עשה את כל זה באופן בלתי חוקי, כל לטענתי. כל העולם חושב שזה לא חוקי, אבל ישראל טוען שזה חוקי. אבל עכשיו ישראל כבר לא תישאר את הטענה של עצמה, כי הוא קראת אותה. אתה מבין? לכן גם מי שתומך בהתנחלויות, לא כל כך כדאי לו לדחוף את הממשלה, בטח מי שלא תומך. לא כל כך כדאי לו לדחוף את הממשלה בכלל לאמץ את הדוח הזה, כי היא לא יכולה. הוא לא שווה, אני מצטערת להגיד את זה, מהבחינה המשפטית, לא מחזיק מים. לא מחזיק מים. זה קצת יותר מדי טוב. דוד. לא שאלה שנייה של גבי. לא, בזמן שאת דיברת על הקברון, את אמרת כזה שאמרו שזה רק לכך, נכויות, וזה כנראה לנצח. זה מילים שאני... מלון פאר, כנראה. אוקיי, אני מצטט. אתה צודק. אוקיי, אז כנראה את גם פסימית. פסימית על כל התהליכים שקרים פה, ואת גם לא מאמינה שמדינת ישראל ועם ישראל יכול מכוח רצון שלו להגיע לשלום. כנראה, אוקיי? אז השאלה, האם פלסטינאים יכולים לעשות משהו נגדנו דרך חוקי, דרך החוק בינלאומי, האם הם יכולים לעשות משהו? מה הם יכולים לעשות? תראה, זאת שאלה מאוד קשה שאתה שואל מה הם יכולים לעשות. אני לא חושבת שמישהו יש לו תשובה חד משמעית עליה. זה מאוד תלוי גם איך בית הדין הבינלאומי בהאג יראה את הפניות שלהם. התביעות שלהם מוכנות. התביעות שלהם נגד קצינים בצבא, נגד חיילים, נגד בכירים ישראלים, הם מוכנות. להגיד לך אם הם הצליחו, אני לא יודעת. זה תלוי בכל מיני דברים. אבל אני רוצה לנסות להגיד לך משהו לגבי הנחת היסוד שלך, שאני תשימי. שכבר לא נצליח. ועל זה אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושבת שאם אנחנו, מדינת ישראל, לא יכולים לשנות את המצב שלנו יותר, במובן הזה שמהטעמים שלנו אנחנו לא ניסוג מרוב השטחים בגדה המערבית כדי להישאר מדינת הלאום של העם היהודי ומדינה דמוקרטית, בשבילי זה סוף הדרך, זה אובדן הציונות, זה התמוטטות, כל מה שהמשפחה שלי לדורותיה עבדה בשבילו. מה קונקריטי? מה קונקריטי? מה קונקריטי? מה הספציפי שלו? קודם כל אנחנו מאבדים את שני המאפיינים הבסיסיים שלנו, אנחנו מאבדים את הדמוקרטיה. והאובדן של הדמוקרטיה יביא, הוא כבר מביא, לדלגיטימציה של מדינת הלאום של העם היהודי. אוקיי, אבל אנחנו עדיין יכולים להיות עם הדלגיטימציה הזאת. אתה חושב? לא, עדיין, זו עובדה שאנחנו יכולים, יש... אוקיי, עובדה שאנחנו יכולים, אולי זה לא טוב. מה יכול להיות יותר רע ממה שיש היום? זה מה שאתה רוצה. יכול להיות הרבה דברים. תראה, אני לא רוצה להיות נביא זעם, ואני לא, ואת יודע למי ניתנה הנבואה, אז גם אין לי כל כך, עד עכשיו חשבתי שאני לא גאון כזה גדול, אבל טיפשה, אולי אני לא, אבל אני לא, אין לך שכשאתה תחשוב שאני טיפשה, אז אני לא יודעת אם להגיד לך, אבל בכל זאת מדברים על אפשרויות שונות. אחד, זה סנקציות נגד ישראל, רכות יותר או רכות פחות. אמר לי, זוכה פרס נובל דני קנמן, אולי אתה יודע מי זה. נניין, כאן אמר לי... נובל 2000. מה? כן. נובל 2000. אמר לי, לכי תקראי קצת מה קרה בדרום אפריקה. תלמדי. הוא אמר. אז יכול להיות. יכול להיות שמה שאנחנו רואים היום, מצב ביטחוני מאוד נזיל, כאשר כל אירוע בשטחים, ניקח את המקרה שלנו היום, היום והנורא הזה של שלושה ילדים שאף אחד לא יודע בכלל אם יחזרו מה קרה להם. הדבר הזה יכול להצית את כל השטחים, יכול להביא מתנחלים לפגוע בהר הבית, יכול להביא מתנחלים לעשות מעשים איומים ונוראים בשטחים, שיציתו פה מלחמה איומית.
אתה שואל? רק מתנחלים, גם ערבים יכולים לעשות. בטח. וערבים, ערבים. זה obvious מה שהם יכולים, כי כבר ראינו. הם יכולים לשלוח מתאבדים, והם יכולים הרבה דברים. הם יכולים לעלות על התנחלויות, ויכולים הרבה דברים לעשות. אז אנחנו כבר טיפלנו בסיטואציה הזו. אבל אתה שואל אותי מה יכול להיות? יכול להיות הרבה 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 יותר גרוע. אם יש לי שאלה שנייה, פעם דיברתי לפני שנה עם סוציולוגית אחת ערבית, שהיא אמרה לי שאנחנו כל פעם עושים את הסקרים בקבוצות מיקוד על הנושא הפרדה, שתי מדינות, מדינה אחת, ואנחנו רואים עלייה של הרעיון של מדינה דו-לאומית משנה לשנה, כן? אבל עלייה דרמטית. בקרב הפלסטינאים. והיא אמרה, הדבר יותר מדהים, היא אמרה שאפילו אנשים שהיום מבקשים את שתי מדינות, בזמן שאתה עובד בקבוצות מיקוד ונתן את השאלות יותר לעומק, אתה מבין שגם הם רצים את המדינה הלאומית. האם באמת הפלסטינאים היום לא רצים את המדינה, שתי מדינות ושתי מדינות? א', אני לא יודעת לענות לך, אני לא יודעת להגיד לך איפה נמצא הרוב, אבל אני חושבת שגם כשאתה מדבר על שתי מדינות לשני עמים, זה נשמע משהו ככה פסטורלי קצת. נחמד, אז אני מתחלק איתם במדינה. אני חושבת שהתפיסה שלהם היא שונה לגמרי. קודם כל הם לא ממש אוהבים אותנו. אני יודע. אני חושבת ש... שיותר, תראה, זה מאוד מאוד קשה להקים מדינה. כמה דוגמאות יש בהיסטוריה האנושית של עם שבא מכל העולם, חזר לפיסת ארץ והקים מה שפה אנחנו הקמנו. זה, אני לא מכירה עוד דוגמה כזאת. זה מאוד מאוד קשה להקים מדינה. נס, כן. אנחנו אומרים נס, אבל אנחנו יודעים הנס הזה כמה עלה, איזה דם, איזה מאמץ, דם בפועל ודם בכסף, ומאמץ של כל העם היהודי, ושל האנשים שהיו פה, ולהקים אוניברסיטאות, ולהקים מוסדות ותפקידים ששולטים במדינה, ולהקים מפעלים וכלכלה שיכולה להחזיק אוכלוסייה שיש לה מה לאכול, וכל הדבר, וצבא שיגן עליה, וכל, זה דבר מורכב, זה, מי חלם על זה? אני אומרת לך, אני לא חושבת שהסבא וסבתא שלי שבאו לפה, הם דמיינו אין פעם בחיים שלהם שיהיה מה שיש לנו היום. וכשמדינת ישראל הוקמה, היו בסך הכל 600 אלף יהודים פה. אפילו לא מיליון. אז אני חושבת שהעם הפלסטיני, אני לא בטוחה שיש לו את הכוחות האלה. אבל יש כבר מוסדות. יש, אבל זה רחוק משם. ויש להם את האנרגיות האלה ואת הכוחות האלה. אני לא יודעת, אני לא בטוחה שזה המצב, לא בטוחה שהם מוכנים לדבר הזה, כמו שהגברת פה ציינה, כשלפני 60 ומשהו שנה הם היו פחות ממה שהם היום, מלוכדים ועם רעיונות לאומיים וכן הלאה. היום הם יותר, ועדיין להקים מדינה זה לא פשוט. אז הרבה יותר מבחינתם מושך. הרי מסתכלים על המדינה הזאת כמו איזה נס, מכל מיני מקומות בעולם, מכל מיני. להגיד, בעצם מה אכפת לנו שנהיה חלק מהמדינה היהודית? הרי יש להם אלה דמוקרטיה, בסוף נהיה אזרחים. זה המדינה שלנו, הם יהיו הרוב. תדעת, זה פעם ראשונה. חלום. אז לכן אני אומרת שכשאנחנו מדברים שתי מדינות לשני עמים, אם הם קונים את הרעיון, אני לא כל כך מתפלא. השאלה היא רעיון טוב לי. למדינה שלי, לעם שלי. אני כבר הנשיא של הראשון. שם מדינה שלי. אני לא בחרתי אותו. אחת אחרונה אני חייבת לעוף. ממש עוד שאלה אחרונה, רגע מישהו שלא. יש לי שאלה כללית. מה שאמרת, הכל הגיוני, הכל הולך לפי, בבחינה משפטית, צודקת, בבחינה הגיונית על דמוגרפיה, הכל צודקת. איפה אני לא? לא, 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 איפה את לא. אבל אנחנו הולכים, מתקדמים לכיוון אחר לגמרי, כמו שאנחנו בונים, מתנחלים. ענית לעצמך לשאלה מה קורה פה, למה?
זה קשה לי לענות לך. תראה, יש שתי רמות לתשובה הזו. הרמה האחת היא מדינית, והרמה השנייה היא פוליטית. הרמה המדינית, יכול להיות שיש אנשים שחושבים שאנחנו יכולים לשלוט בעם אחר לנצח, אנחנו יותר חזקים, או בוודאי יותר חזקים, כלכלי, ביטחוני, מה שאתה רוצה, אנחנו יכולים להמשיך לשלוט בעם אחר. הסטטוס קוו, אין דבר כזה. אנחנו כל הזמן מתקדמים בשטחים, בונים עוד. סטטוס קוו לא נשמע. אני רוצה לציין דבר אחד, אני שמעתי על סטטוס קוו, מה שלא ידעתי לזה, סטטוס קוו זה חלק מהמשפט, את יודעת? במשפט לטיני. סטטוס קוו, משפט שלם, זה מצב שיש לפני מלחמה. טוב, זה סטטוס אדן פערבן, בבן או משהו כזה. עכשיו, תשובה נוספת שאני רוצה לתת לך, שעליה כדאי אולי לחשוב. אנחנו כל הזמן מניחים שהמנהיגים שלנו, הם חושבים מה טוב למדינה, אולי הם חושבים מה טוב למדינה, מה נכון, איך יותר טוב, איך לנהל אותה. יכול להיות שהם שבועים בקונספט המתנחלי, שבעצם הוא קונספט גם לאומי, מנחס לעצמות הפטריוטיות, אם אתה בעד השטחים, אז אתה יותר ישראלי, אתה יותר נאמן, אתה יותר ציוני, אתה כל הדברים האלה שאנחנו שומעים למשל מליברמן, ובעצם הם שבועים פוליטיים של קואליציה ורוצים להישאר בממשלה, והם יודעים שברגע שהם יתחילו לזמר את הזמירות שלי, לא תהיה קואליציה. או שראש ממשלה אומר לעצמו, עוד רעיון שאני אשתול לך בראש, אולי הוא כבר קיים בראש שלך, שאם אני אעשה מה שרבין עשה, אני אמצא את עצמי באותו מקום. ובכל זאת, האם את יכולה להגיד באמת, כשמתחבר לשאלה של דוד, שאלה קצרה, את זרקת ככה לחלל להעביר אולי שם לנצח. את השלמת עם זה שלא יכולה... חס וחלילה. לא השלמת. חס וחלילה. אז מה? לא. זה מה שאני ניסיתי להגיד. ניסיתי לענות לו. אם אני אשלים עם זה, אני הולך לחפש לי מקום אחר. זאת המדינה שלי. אנחנו, אני מדברת בשם ההורים והסבא והסבתא שלי, שקבורים כבר בבית הקברות מזמן. בנינו את המדינה הזאת, ואני לא מוכנה לוותר עליה. ואני עד יומי האחרון לא אוותר עליה. במתכונת ההקמה שלה, כמדינה דמוקרטית ומדינת הלאום של העם היהודי. ואם אני אקבל את זה שאנחנו הנצח נהיה בחברון, אז הלך עליי ועל כל התנועה הציונית. ואני לא מוכנה לקבל את זה. אני, אתה יכול לא להצטרף אליי. תודה רבה. תודה רבה. שאיתך שאני רוצה לרוץ, אני מתנצלת.